שמי דוד וולפסון. כתוב במצבה של מרטי, מנהיג קהילתי. שאלתי את עצמי, מה המשמעות לזה? משפחת דייוויס והוולפסונים, דינה ואני, מכירים אחד את שני מרגע שאנחנו ירדנו מהאוטובוס מתל אביב בשנת 1982. משפחתנו התכנסנו יחד ברגעים עצובים וגם חגגנו יחד בשמחות המשפחתיות. למרות ההחמרה במצבו של מרטי, הוא התעקש להשתתף בשמחת הבת של נכדתי, שהיא נמצאת פה, לפני חודשיים בקהילה. בשנת 1981 מרטי הקים את תוכנית מתנדבים מחוץ לארץ, ו3 שנים אחר כך הוא ביקש ממני להצטרף אליו לתוכנית. אלפי צעירים מכל התפוצות הגיעו לאשקלון כחלק של ה-Israel Experience שלהם, ניסיון התנדבות בעיר בארץ. למרתי, זה לא היה מספיק שהמתנדבים עבדו במסגרות השונות בעיר. כל אחד קיבל משפחה אומנה כדי לחוות את חיי המשפחה בעיר בארץ. חלק מהמתנדבים חזרו לארצותיהם, משמשים כשגרירים בלתי פורמליים. אחרים עלו לארץ ואפילו התחתנו עם אשקלונים והקימו משפחות כאן. והכי חשוב הוא שאף אחד לא שכח את החום והאנושיות של מרטי במחויבות שלו להגשמת החזון הציוני. למרות שתוכנית המתנדבים הייתה עסקו העיקר, הוא הצליח להוכיח שיש יותר מ-24 שעות ביממה. בשעות הפנאי הוא נתן לקהילת נצח ישראל הדבר הכי אהוב עליו, אחרי המשפחה כמובן. כאשר התחלנו להיות מעורבים בקהילה, היינו הדור הצעיר. שוב, מרטי היה לו חזון. הוא הציב לקהילה 3 מטרות עיקריות: הגדלת מספר החברים בקהילה, הגדלת תרומת הקהילה לחיים היומיומי לאשקלון, והבטחת קיום פיננסי של הקהילה לטווח ארוך. דברים קטנים, אבל אמרתי בהשגה. לאחר 2 של הכנה ועבודת צוות עם הורים הקימו בשנת 1987 2 גני תלי בקהילה. עליי לציין את שיתוף הפעולה של העירייה וסיוע של מנהל אגף החינוך דאז, משה ינאי זיכרונו לברכה. כמה שנים אחר מכן, מרטי הצליח לגייס תרומה גדולה כדי לבנות 3 גנים הנוספים. היום 175 ילדים לומדים במסגרת גני תלי, תגבור לימודי יהדות. או בשביל מרטי, דרך להחזיר משפחות חזרה למסורת, עוד חלום שהתגשם. הזמן חלף, והתוכנית שיקום שכונות באשקלון נסגרה. מרטי עזב את עבודתו במגבית בריטניה, והוא התחיל קריירה חדשה בארגון הציוני העולמי, ואני חזרתי לעבוד באגף רווחה באשקלון. נשארנו חברים ופעילים לחזון הציוני. לעתים מרטי השתמש בקשריו המקצועי כדי לעזור לי בעבודתי. במבצע ענבי זעם בשנת 1996 נתבקשתי לנהל את כפר הנופש החיילים כמרכז קליטה למפונים מצפון הארץ. ביום חמישי בערב משפחות רבות התחילו להגיע לאשקלון. בסוף הערב הכפר היה מפוצץ עד 0 מקום. אנשים התחילו לבקש מאיתנו סיור בכל מיני מצרכים כמו חיתולים, תחליף חלב וכו'. הייתי עמוס בפניות, אף חסר משאבים. פניתי למרטי עם בקשה עזרה. בדרכו הישירה הוא שאל, כמה כסף אתה צריך? למחרת, יום שישי, מרטי חזר אליי עם צ'ק פתוח. בעיה אחת קטנה. כל החנויות היו סגורות. תוך כדי השיחה נזכרנו שדוד אריאל, חבר הקהילה,
הוא היה מנהל היפשוק באשקלון. מובן מאליו שהוא היה מוכן לעזור, ובשעה 3 אחרי הצהריים, לפני שבת, דוד פתח את הבוסטה. שלושתנו עברנו בין כל המעברים ומילאנו את העגלות ורצנו חזרה לכפר נופש, הכל לפני כניסת השבת. עם כל זה, מוטי הוכיח לכולנו שאדם אינו סך מספר שנותנו על פני האדמה, אלא מסב בזמן שאלוקים הציב לו בעולם הזה. יהי זכרון ברכה.